דבק אליו ולא עשה לי קומבינות. אבל שמת לב אותו צחוק כמו ההוא? כן, אותו דבר. הנה עוד מסעדה, הקשר הישראלי. כל הדרך. עכשיו תשאיר רמדה. תראי, כבר התקדמנו ואנחנו עדיין על 35. רמדה. רמדה דמה! גו, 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 גו! לא, אבא. אוקיי. אוי. פה. אמא סמארקס. מה הוא עשה לנו? הנה דמעות. ככה כל... הולידיי, האמת, דרינקינג, גלות. גלות. always. אתה יודע אנגלית, שימו את העיניים עליו ברגע שהוא יעלה. הוא דרך את ה-ABC ואת ה-1, 2. תוריד את הקטנוע! ABCD. סטופ. עליי, אחי. בואי, עקף אותם. גם אם היינו 5 מאחורה, זה לא עניין אותו במיוחד. זה לא הם בכלל, אני לא יודע איפה הם ברחו. הם מאחורה. זה היה אלי. זה היה אלי, ראינו את השומן שלו. שאלה אם הוא יודע לנסוע. דרור, לא משתהיה, למה אתה פותח את החלון? לא. הוא אומר לך לא למצוא את זה. למה יש לו בשיער את זה? תעשו ביחד, קדמו. כרמית, תקרבו אחד לשני, כולם ביחד במונית. אילי, תכניס את הראש פנימה. הוא עדיין חושב שאני הבת שלך. שעצמת עיניים, בדיוק שעצמת, כרמית. נו. דורטר, סן. גו. דורטר אומרים, ולא דורטר. זם. מי זה, אלי שם? זה לא אלי. דורטר, אבא, דורטר. עינת מקדימה. או אלי, לא יודע. אלי מקדימה. בוא נגיד מישהו מה. בוא'נה, זה עדיין על 35. בוא'נה, הוא בסדר. איך 35? אתה לא רואה אותו? 37. דרור, המטפחות האלה בקניון היא מכרה ב-200. אתה מבין כמה כל מקום? 150. היא רצתה לתת לי שלישית ב-100. עכשיו? כן. נו, אז למה לא לקחת? למה אני צריכה לקחת? למי עוד? אין בעיה. אבא, את אומרת לי, את מוכנה 200, אני רואה אותה ל-160. אבא, תגיד לו שאשתך, די. 150. את תתערבי. 150, כן, 2 ב-150. היא גם הייתה מורידה ל-100 אם היית אומר לה. לא רציתי, כי את אחרי זה תצחקי עליי. אני הייתי רושם לה 100 בהתחלה, רציתי לרשום לה. הוא אמר לי 700, אמרתי לו 20, זה עם הלייזר. ואז הוא רצה להגיד לך, מישראל? מה זה? This is you? This is you? לא. הוא? בעל המחנית. מיאגי. בעל המכונית. מה זה מפגר? We are from Israel. Israel. בום, לבנון. No. quiet. למה כולם אומרים את זה? עכשיו עושים פצצות כל הזמן מלחמות, אלוהים בישראל. You holiday? Holiday. Good. We are the good. You only Bangkok? Yeah? Only Bangkok. No, we are going to the Chiang Mai, Shanghai. After that, Phuket. Tomorrow you want go? Phuket. Huh? Phuket. Tomorrow, Phuket. Phuket, קופיפי, Kopivi. קוסמוי, Moy. קופנגן, Kopangan. קורטו, Kotao. קורטואו. Go back when? Huh? Go back when? You go back when? I go back in 1 of September. What? 1 of September I go back. A lot of holiday. This is a lot of money for you. For all the taxi driver. כל התחמנים למיניהם. You know floating market, you know? Seafood market? No, floating market. מה זה פורטינג מרקט? יו, אבא לא יודע מה זה פורטינג מרקט. No. זה? איפה זה? ככה הוא צוחק. In Bangkok? No, 1 hour. In Shanghai? Chiang Mai? No, near Shanghai? Bangkok. No. To the hotel, direct to the hotel. Huh? Hotel. זה הוטל. רמדה, go רמדה. No. רמדה, go. הוא רוצה פעם הבאה, אתה לא מבין מה אתה next רוצה. time.
Okay, I understand you now. Next time, no today. Not today, tomorrow. הבין. tomorrow או tomorrow לא? הוא אומר, אתה עד הראשון לספטמבר, אתה רוצה פעם באה ללכת, תגיד לו, כן, tomorrow. Yes. tomorrow. אני לוקח ממנו את הטלפון שלו, איזה 20 בת שיביא לי. הנה, יש זה, הוא לוקח הקו שמאלה. שלי נתפס מהנסיעה הזאת, הנה את זה עם שוכבת. הסמארקים שלהם. מה? זה על ה... זה נוסע לאט, כרמית קוראים את אמא, זה המונה. יותר. ההוא נסע כמו מטורף, גם ככה טמטמתי אותו. הוא מבין, הוא שם כמו של האמבולנס, וואי, ועבר אתה- נגד כיוון התנועה, נסע לו מול כיוון אתה התנועה. לא מבין, אתה לא אמר מבין. אותו, הוא כבר העלה לו כוח. הוא התחיל לקלל את אבו בתאילנדית. יוצא כל רגע מהאוטו, משאיר אותנו בפקק, הולך קדימה לראות מה קרה. כן, השאיר אותנו באוטו, הולך. הוא אומר, מה זה נהג? בוא נלך, איפה בוא הוא נצא, בא? הוא עזב אותנו, בוא נצא, לא נשלם לו. נכון, רציתי לצאת, ללכת. מה זה, הוא משאיר אותי במונית? אחרי זה הוא שם את היד ככה, הוא אומר לו, אין שמש, מה אתה שם את היד ככה? והוא הסתכל יענו לרחוק, יואו. רק צחק.